כל שאלה מבוססת על אמונה. כל שאלה או כל פעולה בכלל? כל שאלה מבוססת. בואו נתמקד בשאלות. גם פעולה זה שאלה. למה פעולה זה שאלה? כי פעולה מבטאת רצון לשנות את המציאות, מבטאת חיסד. כאילו, מה זה שאלה? שאלה זה חסר לי משהו, חסר לי ידע. שאלה זה חסר לי ידע. ומה זה חסר לי הבנה? חסר לי ידע. ומה זה רצון לשנות את המציאות? מה זה פעולה? חסר לי משהו במציאות, אני רוצה לשנות אותה, זה אותו דבר. אבל אני מסביר עוד פעם, השאלות נובעות מאמונות. כשאתה לא שואל שאלות, זה גורם לך אחר כך לשאול שאלות. לכן אתה צריך להחליט או שאתה לא שואל יותר שאלות בכלל, או שאתה שואל את כל השאלות האפשריות. אם אני שואל את השאלה הראשונה, אני כאילו אם אני שואל את הסוף הזה. אם אתה לוקח את המחשבה הראשונה, איך שאתה קם בבוקר, אתה לוקח את המחשבה הראשונה, אוקיי. המחשבה הראשונה, כלומר מי אמר, אולי זה לא נכון. אתה לא יכול להמשיך ככה לחיות, נכון? כן. אז לא יש שום שאלה. כן. אם אני שואל שאלה, אני כל הנחות יסוד בזה. כאילו אם אני מתי שחק בהנחות יסוד, אני לא משאל שאלה. עכשיו אני אשאל שאלה אחרת, למה שאלת את זה? אל תגיד לי מתוך סקרנות. אז אני אשאל אותך למה אתה סקרן דווקא לגבי השאלה הזאת. לא, כי חיפשתי איזו שאלה להביא כאילו לדיון, לדיון. אז תשאל איך להביא שאלות. לא, אני אומר, כאילו חיפשתי איזו שאלה בראש להביא להרצאה כאילו, שאלה מה לדבר, ואז חצי אחרי זה, כאילו, למה כאילו בעוד שאלות? הבנתי בערך. ולך עצמך לא אכפת? הוא הסביר לי עכשיו איך באופן הסיבתי הגיע לו למוח השאלה איך בעוד שאלות. נכון? אבל השאלה היא, למה שאלת את זה? לא מה גרם לך לחשוב על זה, למה שאלת את זה? כאילו היה מניע, תמיד יש מניע שאלה. שאלה, הבנתם את ההבדל? כן. אני שאלתי אותה, למה שאלת? אבל תשמעי, אתה יודע, זה וזה וזה, וזה הקפיץ לי את השאלה. זה בעצם מה גרם לך להיזכר בשאלה, או לחשוב על השאלה, אבל למה שאלת אותה? למה רצית לדעת תשובה לשאלה? מה אכפת לך מאיפה בעוד שאלות? איך זה יכול להיות שבן אדם שואל שאלה, והוא לא יודע מה המניע של השאלה? מי אמר שהוא לא יודע? איך יכול להיות שאת שואלת שאלה שיש בה הנחת יסוד שהוא לא יודע? אולי הוא יודע? ויכול להיות שהוא גם לא יודע. נכון. למה לא יכול להיות שהוא... אז לך תסבך אותו. כי הוא שואל, הוא זורק שאלות... תסבך אותו? כן. אתה מתסבך? יכול להיות. מתסבך בכלל, באופן כללי. כי בן אדם שואל שאלות שהוא לא מבין את המניע, הוא לא יודע מאיפה זה מגיע בכלל. נו. והוא מקבל תשובות, אבל הוא לא יודע לאיפה לחבר את זה. תעצרי. מה התמקד בך עכשיו? למה אתה שאלת את השאלה, מאיפה בעוד שאלות? מה האינטרס הסמוי שלך? אל תשחק אותה כזה כאילו, אתה יודע. מה האינטרס שלך בעניין? יש לך פה איזה אינטרס, סמוי. מי שלך אותך? את האמת. מה יקרה משימך? הוא שלח אותך, אוקיי, טוב. שניהם. דבר איתי, מה... למה שאלת מאיפה בעוד שאלות? למרות שאתה שאלת מאיפה באים שאלות, כן, אבל כאילו, בסדר, בוא נניח ששאלת מה בעוד שאלות, למה שאלת את זה? כי אני רוצה לדעת מה המניע של השאלה. תסתכל לתוכך, תסתכל פנימה, מה אכפת לך מאיפה בעוד שאלות? מה אכפת לך מאיפה בעוד שאלות? וזה דרך אגב ההבדל בין מי ששומע MP3, למי שרואה את הוידאו, למה? כי כרגע נגיד, היא שאלה אותי שאלה, ונתתי לה תשובה עם האצבע. עכשיו, אם אתה לא רואה את הוידאו, אתה לא יודע מה הייתה התשובה. אתה גם לא בקושי שומע אגב את הנוכחות. לא משנה, נניח שאתה שומע. לא, כי אם נניח ששמעת אותו דבר, נניח, אבל יש לפעמים תשובות או הסברים שמגיעים באמצעים ויזואליים, לא באמצעים שמיעתיים. אוקיי, אתה. עכשיו תסתכל לתוכך, כשאתה שאלת אותי מאיפה בעוד שאלות, מה היה בתוכך? כאילו, מה היה אכפת לך מאיפה בעוד שאלות? למה זה עניין אותך? איך זה נוגע אליך מאיפה בעוד שאלות? למה שאלת את השאלה הזאת? אולי הוא לא יודע, תעזור. אתה לא יודע? אתה חושב שאם לא תדע למה בעוד שאלות החיים שלך יותר טובים או פחות טובים? אם אני לא יודע למה בעוד שאלות... קודם כל האינטרס, אוקיי, איך מוצאים אינטרס? אוקיי, איך מוצאים... מה היה האינטרס שלך? לא יודע, בוא נראה איך מוצאים אינטרס. לא זוכר, בוא ננסה להיזכר.
בוא ננסה לבדוק למה אם אתה לא יודע מאיפה באות שאלות, אתה חושב שזה עשה לך רע, ולמה אתה חושב שאם תדע מאיפה באות שאלות, זה עשה לך טוב. ככה נגלה את האינטרס שלך לדעת תשובה לשאלה הזאת. למה אם אתה רוצה לבדוק את האינטרס שלך במשהו, נגיד מה עשית פעולה, למה עשיתי את זה? לא יודעת. אוקיי, בוא נבדוק איך אני חושבת שאם אני אעשה את זה, זה יהיה לי טוב, אם אני לא אעשה את זה, זה יהיה לי רע. מה אמרת לו? תבדוק. אתה שאלת שאלה, תבדוק איך אתה חושב שהתשובה משרתת את הטוב שלך. אני רק רוצה להבין, כאילו, יכול להיות שבן אדם שואל שאלה והוא לא, כאילו, בן אדם לא יודע את המניע כי הוא משקר לעצמו? קודם כל, מי אמר שהוא לא יודע את המניע? למה הוא לא אומר מיד את המניע? כן. כי הוא לא חושב על זה עד הסוף. אבל הוא חשב על זה מספיק בשביל להוציא את השאלה. תראי, זה כמו לשאול למה מישהו, למה ילד קטן מגמגם? כי הוא עוד לא למד לדבר, אבל אם הוא לא למד לדבר, אז איך הוא מגמגם? אז אוקיי, כי הוא מדבר חלקית, אם הוא מדבר חלקית, למה לא דבר? לפני, כששאלה יוצאת יש מניע, תמיד יש סיבה לשאלה. נכון, אמת. נו, אז על זה אני מדברת. הבנתי, זאת אומרת, אם הוא כבר שאל, אז איך יכול להיות שהוא לא יודע מה המניע? נכון. אני שואלת לא, לא יודעת. מה האמת? אז אני אתן לה, אני הבנתי אותך, אני הבנתי לך, מה התשובה? התשובה היא שהמניע עובר אצלו בחלקיק שנייה במוח, הוא כאילו פועל מתוך זה, אבל הוא אומר, בוא לא נדבר על זה עכשיו. לעצמו כאילו. אולי כאילו נוח? הוא אומר, כאילו לא ראיתי את זה, בוא נגיד שלא ראיתי את זה. אז זה שקר, לא? לא, בתת מודע, בתת מודע. זה כאילו, בוא נגיד שלא ראינו ונמשיך הלאה. מה לא ראינו? תעצור רגע, תראה מה, תגיד לי מה קרה לך במוח שנייה לפני ששאלת. אבל זה חשוב, כי אני מוצא את עצמי הרבה פעמים שואלת שאלות, ואני לא באמת כנה עם את זה, לא יודעת מאיפה זה מגיע, אבל זה כן מגיע מאיזשהו מקום. אז התירוץ הכי טוב שזו שאלה שאלתי כדי לדעת. אין לדעת, יש משהו בתוכך שאמר לך, תקשיבי, את השאלה הזאת, את צריכה תשובה, כי יעשה לך יותר טוב אם יהיה לך תשובה. עכשיו, מה ההוכחה? כי עובדה שיש שאלות שאתה לא שואל. אתה אומר, מה אכפת לי? נכון, אז למה דווקא את השאלה הזאת? יש סיבה. כשמישהו אומר, אני עושה דברים סתם, הוא אומר לו, באמת, אם זה סתם, אתה פעם אחרונה שדפקת את הראש בקיר. אני אף פעם לא עשיתי את זה, למה? כי אני לא עושה דברים סתם. אז מה שאתה עושה זה לא סתם. אין, אף אחד לא עושה דברים סתם. אני עושה סתם, בלי סיבה. באמת, בלי סיבה. אם זה בלי סיבה, למה אתה לא עושה דברים מוזרים? כי הם באמת בלי סיבה. אז מה הסיבה שאתה לא רוצה להגיד מהי? טוב, מה הסיבה שאתה שאלת מאיפה באות שאלות? טוב, אמרת כמו משהו אחר, מה זה יעזור אם אני... נכון, זה אותו דבר. מה הסיבה? איך אתה חושב שזה יעזור לך לדעת מאיפה באות שאלות, ושאם לא תדע מאיפה באות שאלות, יהיה לך פחות טוב? אם לא תדע מאיפה באות שאלות לעולם, אתה חושב שיהיה לך פחות טוב או יותר טוב? כששאלת, אני מניח שחשבת שיהיה יותר טוב, אחרת לא היית שואל. כן, חשבתי שאני אבין יותר אולי. למה אתה רוצה להבין יותר מאיפה באות שאלות? מה זה ייתן לך? זה יותר טוב. למה? למה אתה חושב שאם תבין מאיפה באות שאלות, זה סלח יותר טוב? למרות אפשר למצוא לזה תשובה די פשוטה. כי קודם הסברנו שכדאי לשאול שאלות. ואז אתה אמרת, אוקיי, אז מאיפה באות השאלות? כאילו, איך להביא אותן? יש כמה סיבות אפשריות שכרגע אני חושב עליהן, למה שבן אדם ישאל מאיפה באות שאלות. סיבה ראשונה לדוגמה, כי אתה רוצה לשאול שאלות, אתה שואל מאיפה באות במובן של איך אני הולך להביא אותן. סיבה שנייה, במובן שאתה לא רוצה יותר לשאול שאלות, ואז אתה אומר מאיפה באות שאלות במובן של אני רוצה שלא יבואו יותר. אני רואה יותר מה השלישי. בוא נסתפק בשני אלה. אחד שאתה רוצה יותר שאלות, שתיים שאתה רוצה פחות שאלות. איזה כיוון אתה חושב שאתה נוטה לכיוון שאני רוצה יותר או רוצה פחות? נכון. שאם אתה רוצה פחות שאלות, מה שאתה צריך לעשות זה לשאול את עצמך יותר שאלות. סתם. לא, כי זה אם אתה רוצה לשאול פחות, אז תשאל למה יש. ואז אתה בעצם שואל יותר, ואז יהיה פחות. למה אני שואל יותר? מסביר לך בהומור שכאילו אתה אומר לי איך לשאול פחות, וזה עוד שאלה התווספה. אה. ואז אני... אבל לא עוד מיליון, רק אחד. בסדר, אתה אומר, אולי אם תשאל את השאלה הנכונה, לא תצטרך לשאול את כל שאר השאלות. תראה, אני מסביר לך פעם. לך יש שאלות. מה זה שאלות? בן אדם עושה עסקה, אומר לעצמו, עשיתי עסקה טובה. אתה רואה את הבחורה, אתה שואל, התחיל איתה? לא להתחיל איתה? לבקש עליו המשכורת, לא לבקש עליו המשכורת, לקום לעבודה בזמן, לא לקום לעבודה, כל הזמן יש לך שאלות. מאיפה באות השאלות? השאלות כל הזמן יש שאלות. אתה לאכול את העוגה? לא לאכול את העוגה. לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה, או להשאיר אותה שלמה ולא לאכול אותה. אתה לא יודע מה לעשות. עכשיו,
וכל הזמן המוח שואל שאלות. לעשות ככה, להתפטר, לא להתפטר, להתגרש, לא להתגרש, לעשות, לקנות, למכור, כל הזמן ללבוש, איזה חולצה ללבוש, אפילו אתה שואל, אתה לא יודע, ללבוש את החולצה הזאת, ויש את החולצה, אולי אתה צריך ללבוש חולצה אחרת. הסיבה שאתה מפסיק לחשוב, תראה, אחרי שאתה לובש את החולצה, אתה כבר לא חושב מה היית צריך ללבוש. למה? כי כבר יש שאלה חדשה. אבל השאלה זה, מתי מגיעים לעבודה בזמן? אבל אם היה שאלה חדשה, היית ממשיך עם החולצה. מה? איזה חולצה ללבוש? אתה ממשיך לשאול מה, איזה חולצה ללבוש, כן. ממשיך ללבוש? אם נגיד אומרים לך, אתה לא צריך להגיע לעבודה בזמן, ואתה שבע, אבל אתה עדיין צריך להגיע לעבודה, היית עומד כמה שעות וחושב מה הכי טוב ללבוש. עכשיו, אלא, אבל היית מפסיק, כן. עד שהיית ללבוש את החולצה. אתה לא בוחר חולצה, הבוקר. בוחר. אתה, אבל אתה מתלבט שנייה, זאת אומרת, התלבטות שנייה. כן. אז יש לך שאלה, נכון, לך אתה חושב שאיפה השאלה נעלמה. פשוט זה אמר לשאלה, כי פשוט יש לך שאלות יותר חשובות לפתור. אבל אם הוא פותר לך את כל השאלות, עוד היית נשאר בהתלבטות של החולצה. אבל לא הייתם כאילו... תבדוק מחר. לא יש לך שאלה על החולצה, תראה שאתה מפסיק לחשוב על החולצה רק כשבאה שאלה חדשה. של טוב, מה השעה עכשיו? טוב, מתי אני זה וזה? תראה שהשאלה על החולצה, ואתה אומר, אוקיי, זה? אוקיי, עכשיו צריך לעבור לשאלה הבאה. אבל אם לא הייתה השאלה הבאה, הוא אומר לך, לא, יש עוד זמן. אז היית חושב יותר ויותר ויותר. אני אתן לך דוגמה, נגיד שהיית קם שעה קודם. נכון שאנחנו יותר זמן עכשיו היית חולצה ללבוש? היית יותר מתלבט. או לעשות דברים אחרים. אה, כי יש לך עוד משימות. היית קם שעתיים קודם. בסדר? היית חושב איזה חולצה ללבוש יותר זמן, נכון? קום חצי דקה, דקה. מה שעושה יותר טוב, מה שהיית רואה. כן, אבל עדיין יש לך את השאלה. כלומר, אולי אתה צריך לבוש צבע אחר, אולי משהו אחר, אולי סגנון אחר, אולי אם זה ככה וככה וככה. לפעמים אתה גם מתפשר על תשובה, כי אתה אומר, טוב, לאיפה זה מוביל? אבל יש שאלות שהן באמת מובילות לכלום. אתה שואל, אתה זורק את זה ואומר, מה שאלתי את זה בכלל? אז הנה, אתה שואל שאלה, ואז יש לך שאלה על השאלה, למה שאלתי את השאלה? אז כאילו מה, אז בגלל השאלה החדשה כבר נשכח המניע של השאלה הקודמת? לא, אז עכשיו מאיפה זה נובע הסיפור הזה של השאלות? מזה שיש משהו שאתה לא יודע, ויש הרבה דברים שאתה יודע, שאתה לא אמור לדעת. מה זה אומר? תקשיבי, יש משהו שאת יודעת, שאת לא אמורה לדעת אותו. ואני יודע שאת יודעת אותו. ואת לא אמרת עכשיו. לא. נחזור לזה טוב. אני אגיד מרוכזת. אני יודעת אותו. יש משהו שאני יודע שאת יודעת אותו, ואת לא אמורה לדעת אותו, אבל אני יודע שאת יודעת אותו. אוקיי. מבינה מה אני אומר? נראה לי. יש משהו שאתה יודע שאני יודעת, שאני לא אמורה לדעת שאני יודעת, שאתה יודע אותו. אני יודע שאת יודעת משהו שאת לא אמורה לדעת אותו, ואני יודע שאת יודעת אותו. זה לא מה שאמרתי? לא יודע מה, זה מה שאני אמרתי. אז זה בערך מה שאתה אומר. אבל מה זה אומר? אז אני אסביר. ומצד שני יש משהו שאת הבן אדם לא יודע, ושהוא אמור לדעת אותו. אתה, אם אתה לא רוצה יותר שאלות. אה, אוקיי. אם אתה רוצה שאלות, הכל בסדר. בהנחה שאתה לא רוצה יותר שאלות, או שאתה רוצה פחות שאלות, או שאתה רוצה הרבה פחות שאלות, הרבה פחות תסביכים, מה שאתה צריך לעשות זה לדעת את מה שאתה לא יודע, ולא לדעת את מה שאתה יודע. מה זה אומר? זה מחזיר אותו מקום. לא, שאלה מה הדבר. אז אני אסביר. אתה צריך לדעת ואני אנסח את זה, איך שאני אנסח את זה, איך שזה יצא, כאילו, לאו דווקא אם זה מדויק, אתה צריך לדעת שזה לא משנה כלום. זה מה שאתה צריך לדעת ואתה לא יודע. מצד שני, אתה יודע על הרבה דברים שהם משנים, למרות שהם לא באמת משנים. למרות שאתה לא צריך לדעת את זה. אתה יודע על הרבה דברים שהם משנים, ואתה לא יודע ששום דבר לא משנה. אתה יודע ששום דבר לא משנה? אתה יודע את זה? לא. אתה יודע שזה משנה אם תהיה בריא או חולה? אתה יודע את זה? כן. אתה יודע שזה משנה אם תהיה עשיר או עני? אתה יודע את זה, נכון? יפה. אז אתה, מה שקרה אצלך, שמה שאתה לא צריך לדעת, אתה יודע, ומה שאתה צריך לדעת, אתה לא יודע. במקום לדעת ששום דבר לא משנה, ולא לדעת שמשהו כן משנה אצלך, זה הפוך. זה ששום דבר לא משנה, זה אתה לא יודע. זה שמשהו כן משנה, אתה כן יודע, ולכן יש לך התלמתות. אבל חלק מהדברים לא משנה. לא, לא. אז אתה צריך לדעת ששום דבר לא משנה, ולא, כן, ולא לדעת שמשהו משנה, באופן מוחלט. אם אתה עושה את זה, אין לך יותר שום שאלה בשום נושא בעולם, בשום הקשר, בשום הבן, בשום עניין, בשום דבר, בשום איזה. אלא מה, בגלל שאתה לא יודע שזה לא באמת משנה,
לכן המוח שלך כל הזמן חופר לך, אולי אתה לא מספיק בסדר. אתה הבנת? כן. מה הבנת? בגלל שאני לא בטוח שזה לא באמת משנה. שואל את עצמך, אולי אני צריך לעשות משהו אחר? אם היית בטוח ב-100% שזה אותו דבר, אז היית בסדר, לא היה לך שאלות, ככה זה וזה או לא אין שאלות. אז כאילו השאלות האלה נובעות כי בן אדם יודע משהו שהוא לא... שהוא לא אמור לדעת. שהוא לא אמור לדעת. כן, הוא יודע דבר שקר. את השקר הוא יודע ואת האמת הוא לא יודע. האמת היא המוחלטת, שזה לא משנה בכלל. ואת זה הוא לא יודע. למה משנה? באופן מוחלט משהו משנה? יש משהו משנה? אם אתה רוצה משהו אז כן. למה זה משנה אם אתה רוצה את זה? אתה רוצה את זה. אז מה, אבל למה זה משנה? אם אתה רוצה את זה, אז אתה... אם אתה רוצה להשיג את זה, אז אתה עבוד בשביל זה, לא? למה? כי אתה רוצה את זה. אז מה? כי אז תשיג את זה. אז מה, למה אתה צריך להשיג את זה? כי אתה רוצה את זה. מי החליט שאם אתה רוצה את זה, אתה צריך להשיג את זה? סתם שיהיה לך רצון. כן. אני שואל אותך. נכון, זה לא מקויה, אבל... אז מה... חבילך אמר, כל הצרות והאיסורים והגלות לפי ערך חסרון הדת. כשנשלם הדת, נשלם כל החסרונות, ואפילו בנים פרנסה וממון. כל מה שחסר לך זה בגלל שחסר לך דת. זה הכל. את מה שאתה צריך לדעת, אתה לא יודע, את מה שאתה לא צריך לדעת, אתה יודע. עכשיו, מה את שאלת? לא משנה מה שאלת. עכשיו התשובה היא כזאת. זה לא משנה... בסוף, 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 אתה לא באמת... לא אמור לדעת כלום. אתה אמור להיות מסוגל לשלוט במינון. למה? בסוף הכוונה באידיאל, או באידיאל שאני מדבר עליו כרגע. אני אסביר, כי אם אתה לא תשאל שום שאלה, אתה גם לא תעשה שום פעולה. אם אין לי שאלה, שום משאלה, שום חיסרון, לא תעשה כלום. השאלה היא אם אתה יודע לשלוט בעוצמה של השאלות, כי השאלות דוחפות אותך לעשייה. כשאתה שואל את עצמך, האם אני מספיק טוב שאני פה, אולי אני צריך להיות שם, אז אתה הולך לשם לפעמים. אתה שואל את עצמך, אולי זה לא טוב שאני רעב, אולי אני אוכל? מה, אתה הולך לאכול? אם היית שואל את עצמך, אולי זה לא טוב שאני רעב, לא היית הולך לאכול. למה? אם לך שום שאלה, למה לאכול? אני רעב, רעב. מה, יש איזו שאלה? שאלה רעב. עכשיו, השאלה דוחה, השאלה עוצרת את החיים. רבי נחמן אומר שהמחלוקת שבין החכמים, החכמים זה פה זה השכל, והמחלוקת שבין החכמים, השאלות שיש בשכל, הם מה שדוחף את העולם להתקיים. העולם קיים בזכות השאלות שיש בשכל, אוקיי? אלא מה? שהשאלה אם אתה יודע לשלוט בלהבות של המחלוקת. זה מינון? כן, השאלה אם כשאת מתלבטת, אם את מסוגלת לזכור שזה גם לא באמת משנה. ולהגיד, אוקיי, תודה שאני, להגיד לעצמך, תודה שאני שואלת את השאלה, כי בזכות זה אני קיימת וחיה ועושה. ולשני, אבל זה לא באמת שאלה, כי זה לא באמת משנה. ואז אפשר לשלוט במינון. ואז אם אתה עושה משהו, אתה עושה את זה לא מתחושת כפייה, כאילו, אתה עושה את זה מרצון. לא, ואז השאלות שלך הן שאלות שאת בוחרת לשאול אותן. כן? כן. ואז כשהמוח שלך אומר לך, תגידי, את בסדר? אולי את לא בסדר? נניח. את יודעת שזה לא באמת שאלה. כן, באמת בסדר. אז למה אתה שואל את זה? ככה בא לך. כמו לשאול למה העולם קיים, זה אותו דבר. זאת אומרת, למה את שואלת את זה? את יודעת את האמת שזה לא באמת משנה, ועכשיו את שואלת. גם אם זה לא הגיוני. הבעיה היא תמיד לדעת איך... איזה בעיה? שאלה. של מי? של... אוקיי, אמרת שיש איזה בעיה, לא הבנתי איפה הבעיה. כן, איך עושים את זה? מי עושה? איך אני עושה את זה? מה אתה עושה? את זה גורם לכך, איך אני גורם לכך? שאני יודע שבאמת זה לא משנה. יפה. אז כשאתה מתלבט, זה בדיוק כמו שהסברתי קודם, כשאתה מתלבט, אתה שואל את עצמך, למה יש לי שאלה? בדיוק, במקום לחפש תשובה לשאלה, תשאל למה יש שאלה, זה בדיוק מה שהסברתי קודם. להבין שעשית איזו החלטה. ואז המוח שלך אומר לך, זה טוב או זה לא טוב? זה טוב או זה לא טוב? זה טוב או זה לא טוב? הוא משגע אותך מכמה דודה חדשה. במקום לחפש תשובה לשאלה אם זה טוב או לא טוב, תשאל, רגע, למה יש שאלה בכלל? אז המוח שלך אגיד לך, מה זאת אומרת למה יש שאלה? כי אם זה ככה, זה ישפיע על זה, ואם זה ככה, זה ישפיע על זה. אגיד לו, אז מה? אבל מי אמר שזה משנה? אגיד לך, יש הבדל, אתה לא רואה את ההבדל, אגיד לו, מי אמר שיש הבדל? ואז אתה רואה, ואם אתה בעצם שואל מאיפה באה השאלה, אז אין שאלה. ואז אתה יכול לשאול ולחפש תשובות, אתה יכול לא לשאול. מה את הבנת? אני הבנתי שאני
מה את חושבת שהבנת? כן, היא תחזור, היא תסביר מה הבינה, מה הבנת? שאם אני שואלת, כאילו, שאלות יש כל הזמן, ואני מחליטה אם להתייחס או לא להתייחס לזה. זאת אומרת, כאילו, כשבא לי שאלה לשאול מה זה בכלל, מאיפה היא מגיעה, מה היסוד שלה בכלל. אין דוגמה. אין לך שום שאלות בחיים? יש לי, רק שלא עולה לי עכשיו. יש לי כל הזמן שאלות. לא עולה, שאת מעדיפה לא לעלות. לא יודעת, לא יודעת. כן, למה לא עולה לי שאלה עכשיו? בוא נניח כבר שלא עולה, עכשיו נשאל למה. איך יכול להיות שמישהו שאל שאלה והוא לא יודע למה השאלה הזאת? סתם, זה לא משנה, תגידי לי, חסר שאלות, חסר התלבטויות במשך היום, חסר התלבטויות שאת לא יודעת אם את בסדר או לא. חסר ספקות, לא חסר ספקות. עכשיו, כשיש לך את הספק, יש שתי אפשרות. אפשרות אחת, טוב, בוא ננסה להבין מה האמת, מה עדיף לי. אפשרות שנייה, ואז אתה לא יוצא מזה אף פעם, אלא אם כן אתה מתעייף או משהו שזה לא נכון. אבל אם אתה רוצה תשובה מוחלטת לשאלה מה עדיף, יותר טוב שישאל למה אתה שואל. ואם אתה תגיד, אין, אני עכשיו חייב להבין למה שאלתי, אין, חייב לדעת למה שאלתי, תלך עמוק, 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 פעמים, אני לא תלך השאלה. זה לא באמת משנה. זה מה שאני שם... אתה לא באמת יודע שזה משנה. כן, זה לא שאתה יודע שזה לא משנה, אתה לא יודע שזה משנה. אני באמת בטוח שזה משנה. וואלה, לא יודע. זהו, אבל תמיד נתקע בשאלה הזאת, שאתה... מי נתקע בשאלה הזאת? אני. אוקיי. אני תמיד מרגיש שאני אתקע בשאלה כזאת שהיא אומרת, איך אני יודע ש... איך אני יכול להוכיח שזה? תמיד יש את ה... אופה, איך אני יכול להוכיח? ואז אני עלול להתקע. למה להתקע? ולהגיד... לא, אבל כשאתה אומר אני עלול להתקע, זה בעצם אני מניח שיש הבדל בין להתקע ללא להתקע. כן. אבל אם... אבל תשאל את עצמך, ומי אמר שיש הבדל בין להתקע ללא להתקע? לא, אני מגיע לאיזושהי מסקנה. בשאלות שלי, ואני מגיע בסוף לשאלה, מי אמר שיש הבדל? בין מה למה? בין זה לזה. בין כל דבר לכל דבר. כן. ואז? ואז אני לא יודע איזה תשובה אני נותן לעצמי. איך אני יכול להוכיח שאין הבדל? מי אמר שאתה אמור להוכיח שאין הבדל או שיש הבדל? אתה אמור להסתכל לתוכך ולשאול את עצמך, האם אני בטוח שיש הבדל? האם אני בטוח ב-100%? כן, אני תמיד אתן לעצמי את התשובה, כן, החושים שלי אומרים שיש את זה. האם אתה בטוח 100% שהם נכונים? אתה בטוח 100% שהם צודקים? לא במאה, אז 90. מי אמר 90%? אולי 89%? אולי 89. אולי 72? אולי 72. אולי 46? לא. אולי 51? כן. אולי 50-50? כן. אוקיי, זה 50-50, למה אתה מאמין להם? לא, 50-50 נתקעתי. אוקיי, למה 51? למה לא 50? כי יש נטייה, אוקיי, מסתברותי. למי יש נטייה כזאת? לי. למה? מתוך הרגל, מתוך מניסיון החיים. אתה מאמין? אוקיי, אם תראה, אם ככה החלטת, זה מה שהחלטת. השאלה אם אתה חייב להמשיך להחליט ככה. האם אני מחויב להחלטה שאומרת שיש הבדל? אתה רוצה לשאול את עצמך, האם אתה מחויב להחלטה שאומרת שיש הבדל? אבל צריך להגיד, לא, אין הבדל. אני מרגיש שאני מחויב לזה, להחליט. אתה חייב להחליט שיש הבדל? מי חייב אותך? אני, אישית. אז אתה חייבת את עצמך, אז אתה לא מחויב. להגיד, אני חייבתי את עצמי, זה להגיד, אני לא מחויב. אני חייבתי את עצמי כדי לשרוד, כי ככה... אבל אתה לא צריך לשרוד בחיים, אם אין הבדל, אתה גם לא צריך לשרוד. הרי הצורך לשרוד נפשע. לא, החלטתי שיש הבדל, אני החלטתי... תמיד שאם אין הבדל אתה לא צריך כלום, אם אין הבדל אתה לא צריך כלום. אם אין הבדל אני לא צריך כלום. יפה. אוקיי, זה ברור. אבל אני החלטתי שיש הבדל, וזאת אמונת לשרוד. לא נכון. כי אם אני החליט שאין הבדל... מי החליט שיש הבדל בין לשרוד ולא לשרוד? יש הבדל בין לשרוד ולא לשרוד, אני החלטתי אותך. יפה, אז אתה לא יכול להגיד, החלטתי שיש הבדל בשביל לפתור את הבעיה של הלשרוד, שגם היא החלטתי שיש הבדל. ולמה החלטת שיש הבדל בין לשרוד ולא לשרוד? כדי לשרוד, אבל עוד אין הבדל. כדי
לשרוד, אני החלטתי שצריך את זה בשביל לשרוד או לא לשרוד. למה אתה רוצה לשרוד מן הכתחילה? למה החלטת רגע, אבל לשרוד או לא לשרוד יש הבדל? כן. למה? כי ככה אני רוצה לשרוד. למה אתה רוצה לשרוד? למה ולמה אתה רוצה לשרוד? רק אל תגיד לי, אני רוצה לשרוד כדי שאני אוכל לשרוד. לא, אני רוצה לשרוד כי זה ככה נבראתי. אה, ככה נבראת. אני לא יכול להסביר את זה למה. פתאום אתה מאמין באלוהים, פתאום. מי אמר? מי ברא אותך? אולי ככה נוצרתי. מי יצר אותך? דרך קיים כל הזמן. נבראתי, נוצרתי, מי נבראתי, מי אמר שנבראתי? לא, לא נבראתי, נוצרתי, לא נוצרתי, אני קם כל הזמן. אני קם כישות. אתה קם כל הזמן? כישות, כרוח, כל הזמן. אוקיי, אתה חייב אבל בסופו של דבר להבדיל. כן, חייב להבדיל או לא חייב להבדיל? מבחינתך, אתה בטוח שיש הבדל? לך, אני משנה שיש הבדל, אתה אומר, כן, יש הבדל, זה חשוב לי ההבדל. למה? אמרתי, למען ההישרדות. מה? למען הישרדות המין האנושי. אני, למען הישרדותי. מה? למען הישרדותי. אתה רוצה לשרוד, ולמה אתה רוצה לשרוד? זהו, אני חוזר, אני עוד פעם נתקע בעצם. מה התשובה? אתה רוצה חילוץ? חילוץ? מה זה שאתה נתקעת? מה זה חילוץ? ככה, אני רוצה לשרוד. למה יש לי את הרצון הזה? אני לא יודע למה יש לי את הרצון הזה. למה יש לי את ההכרח? נכון, זה מין הרצון שאפשר להסביר אותו. אין, את כבר אי אפשר להסביר אותו. למה לדבר ככה? אל תגידי כי, למה יש מה כי? תגידי נכון, לא צריך לדבר ככה. מה זאת אומרת, נכון, לא צריך לדבר ככה? למה דבר, את אי אפשר להסביר אותו במחויב? אז באמת מרגיש לי ככה. אז תגידי, מרגיש לי ככה, אל תגידי אי אפשר להסביר אותו. אה, אוקיי. לא יודע, אין לי את הסיפה. מה כוח אחת? אתה חי. כן, זה הכוונה. לשרוד. נו. הצורך לשרוד הוא צורך שאתה לא יכול להסביר אותו. למה? מי לא יכול להסביר אותו? אני. למה אתה לא יכול להסביר אותו? אני טמבל, אני יודע למה. תראה, בוא אני אלך איתך לכיוון אחר. אם אין הסבר, זה מוביל אותנו לעוד כיוון. אם אין הסבר ללמה אתה מבדיל, זה בעצם דוחף אותנו להבין שאתה גם לעולם לא תיפטר מהשאלות. אז תקבל את זה שיש לך שאלות. אם אתה אומר, תראה, אני חייב להבדיל, ובעצם אומר, חייב שיהיה לי ספק, ובעצם אומר, חייב שיהיה לי כל הזמן שאלות, אולי אני לא מספיק טוב. אז במילה, אתה לא צריך לשגע את עצמך, למה יש לי כל הזמן שאלות? איך אני נפטר מהשאלות? תקשיב, אדוני, אי אפשר להיפטר מהשאלות, אתה חייב להבדיל, זה לא תלוי בך, ככה נבראת, אם אתה מבדיל, יהיה לך ספקות, ספקות, שאלות, זהו. לא, אין לי בעיה לעצמי, כן. לא, תבין מה אמרתי? איפה פה הבעיה? שאתה גם שואל את השאלות אם אתה בסדר או לא, ואתה גם אומר, אבל למה אני שואל שאלות? למה אני לא מרוצה מעצמי? לא, זה לא שאלה שלי. אף פעם לא שאלת שאלה כזאת. למה לא מרוצה מעצמי? קרה פעם שאתה לך התלבטות לגבי משהו אם אתה בסדר או לא? התלבטת פעם לגבי, קיבלת פעם החלטה? כן. התלבטת פעם מתוכה או לא? בוודאי. יפה. קרה פעם שהחלטת את ההחלטה ולא היית שלם איתה? בוודאי. קרה פעם שהציק לך שאתה לא שלם עם ההחלטה שלך? זה בדיוק מה שאני אומר. אם אתה אומר, אני חייב, אז יפה. אם אתה רוצה להיות שלם עם ההחלטה, תיכנס פנימה, תראה שזה לא משנה מה החלטת, ואז אתה תהיה שלם עם ההחלטה. אבל אם אתה אומר, תראה, אני חייב להבדיל. אז אם אני חייב להבדיל, אני חייב שיהיה לי ספק. אם אני חייב שיהיה לי ספק, אני חייב לא להיות שלם עם ההחלטה. אז אל תתלונן, למה אתה לא שלם עם ההחלטה? זה המשחק, שאתה לא שלם עם ההחלטה. אתה הבנת? אתה הבנת? אתה הבנת? מה הבנת אתה? זה פשוט אבל. נו? בסדר, הבנתי. מה אתה? כאילו מה הקשר בין שתי עניינים? אתה נגיד מחליט החלטה ואתה לא שלם עם עצמך. לא צריך, למה לא שלם עם עצמי? כי אני מבדיל, אני מבדיל וזה נכון באופן יחסי וכו' וכו', אתה מגיע לזה שיש לך הבדל. מה שאתה אומר, האם אני באמת חייב להבדיל בין טוב לרע? האם אני באמת חייב להבדיל בין יש לאין? כי אם לא, אז אין שום שאלה. אז אתה אומר, אז אם התשובה היא לא, אני לא חייב להבדיל. לא חייב להבדיל, אוקיי, אז אין שאלה. אז מה, אז אתה בעצם ההחלטה מתקבלת בלב שלם, כי אין כבר ספק. אם אתה אומר, לא, אני חייב להבדיל, אז אם אתה חייב להבדיל, זה בעצם אומר שמחויב, שאתה לא תהיה שלם אף פעם עם עצמך. זה בעצם דיקות, אף פעם זה מחויב. כי אם אתה מבדיל, אז זה אומר שאתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר. אז זה אומר שיש שתי אפשרויות.
אם יש שתי אפשרויות, זה אומר שאתה לא יכול להיות בטוח אף פעם בשום דבר. אם אתה לא יכול להיות בטוח אף פעם בשום דבר, אז אתה לא יכול להיות בטוח באופן מוחלט שמה שעשית זה טוב, כי תמיד לך ספק, אולי זה לא מספיק טוב. והסיבה שלפעמים אתה שלם עם ההחלטות שלך, זה רק בגלל שיש לך צרות יותר קשות לחשוב עליהן. זה הסיבה, אבל אם הוא פגע פותר את כל הבעות וזה, האם לא היית שלם אפילו עם החלטה הכי פשוטה בעולם. הסיבה שיש החלטות שאתה אומר, אין, אני שלם עם זה, זה בגלל פשוט שיש לך איזה משהו אחר שאתה צריך לפתור אותו. אבל מצד הטבע של המציאות, אם נגיד רק את השאלה הזאת לפתור, לא היית מצליח להגיע לפתרון. היית כל היום בעלה לחופר על השאלה הזאת, ואני חייב לדעת אם זה ככה או ככה, ככה או ככה. כי, אתה לא, כי הטבע שלך לא מסוגל להגיד זאת האמת. אתה לא יכול להגיד זאת האמת, כי זה לא מחויב. המוח אומר, אולי הפוך, אולי הפוך. עכשיו, למה הוא אומר אולי הפוך, אולי הפוך? כדי להיות קיים. כי אם הוא יגיד זאת האמת, הוא יישאר שם. אולי אין שינוי, אין קיום. לכן גם כשאתה שלם עם החלטה, זה נובע רק מזה שיש לך החלטה יותר גדולה שאתה צריך לפתור אותה, או שאלה יותר חשובה לטפל בה כרגע. שנייה, הוא הגיע בנקודה שאומר, אני מרגיש יש לי צורך לשרוד. שהוא מבדיל כדי לשרוד. הוא התכוון להגיד שהוא מבדיל בין להיות בריא לחולה, כי כך הוא עוזר לו לשרוד. כן. אבל מצד האמת, ולמה הוא מבדיל בין לשרוד ולא לשרוד? כן, זה הבדל להרגיל. בין לשרוד ולא לשרוד. נו, אז הוא לא ענה לזה. איך ההבדלה הזאת גורמת לי שבשאלה אחרת אני חייב... אני אסביר לך, כי אם הוא מבדיל בין לשרוד ולא לשרוד, אז כל פעולה משפיעה בדרך כל של ההישרדות שלו. ולכן, ומאחר שהוא לא יכול לדעת בוודאות, זה כבר השתלשלות של דברים. אתה צודק, עושים איזה דילוג. אם אתה חייב להבדיל בין, אני חייב לשרוד, אם אתה מבדיל בין לשרוד או לא, עכשיו, טוב, אתה חייב לרצות לשרוד? כן. אוקיי, אני חייב לרצות לשרוד, אוקיי, ואתה מבין בשכל שיכול להיות שזה משפיע על ההישרדות בצורה כזו או אחרת? יכול להיות שזה, יכול להיות שהפעולה הזאת תדפוק לך את ההישרדות איכשהו, יכול להיות. ואתה מבדיל בין זה לבין שתי האופציות? כן. ואתה מבין שיכול להיות שזה איכשהו ישפיע על ההישרדות? כן. לכן חייב, שיהיה לך ספק. זה כבר השתלשלות של דבר. אתה צריך משקשתי אופציות, אתה יכול לדעת מה אחוז? המהות של הדבר היא כזאת. אם מפריע לך שתמיד יש חיסרון, תבדוק למה יש חיסרון, ואז תראה שאין חיסרון. אם אתה תרוץ למעלה את החיסרון, אתה תמשיך לרדוף אחריו. זה המהות של הדבר. המהות של הדבר... אם אני חייב לשרוד, אז איך... למה זה מכריח שאני יכול להגיד תשובה לשאלה אם זה... למה עצם זה שאתה אומר אני חייב לשרוד? אתה לא יכול להיות שלם עם ההחלטה אם להחזיק את להשתמש בעט הזה בצבע שחור או אדום. יש לך דרך אגב ספק אם להשתמש בעט שחור או אדום? איזה עט אתה משתמש? כרגע שחור. יפה, עכשיו אתה שלם עם זה? אתה לא מעדיף עט אדום?